Our next speaker, Dr. David Gedge, is a senior lecturer at the Department of Jewish History and Contemporary Jewry at the Hebrew University and head of Misgav Yerushalayim Research Center for the Heritage of Sephardi Jewry. His research interests are focused on intellectual history of the Jews in Muslim countries in the 19th and 20th centuries, the development and modernization of a polyglot book culture in 20th century Morocco, and the Maghreb during World War II and the Holocaust. His first book, The Hebrew Culture in Morocco, explores the attitudes of Moroccan Jewry towards the Hebrew language and the building of Hebrew culture during the colonial period from 1912 to 1956. Currently, he's working on a monograph tentative, tentatively titled The Development and Modernization of a Jewish Polyglot Book Culture in 20th Century Morocco. דוקטור גדג'ס טופיק טווייז פרטנרס ומישון פרקה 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 ערב טוב, תודה רבה, תודה רבה למי ששרדו איתנו um, אז אני רוצה, להודות, אני רוצה להודות לכל המארגנים ובתוכם לפרופסור חיים סעדון ולאלדד ציון uh, אני אדבר הערב על שתי נשים, גם על אלן קזז בנטר, אבל גם על בילה בנדרלי, ואולי לפני כן אני גם אזכיר שתי נשים, כי בעצם אתם תראו שמה לא במקרה ההרצאה שלי תתכתב עם ההרצאה של מיכל בן יעקב, של דוקטור מיכל בן יעקב, איתה אנחנו, אנחנו תמיד בקשר, ולא במקרה ההרצאות שלנו מתכתבות, מבלי שדיברנו על ההרצאות, וגם אני רוצה להודות לדניז בנדרלי, הנכדה של... הנכדה של בילה בנדרלי שנמצאת איתנו פה הערב, אז תודה שאת פה. ואני גם אקריא מהכתוב, כמו פרופסור יוסף שטרית, כך שעמוד בזמנים, ביום שבת, 15 בינואר 1955, התקיימה אזכרה לציון עשור למותה של בילה בנדרלי. כמו שאתם רואים, אני מתחיל ישירות עם מותה של הדמות המרכזית. האזכרה התקיימה בשיתוף פעולה של אגודת מגן דוד. אגודה להפצת השפה העברית במרוקו ועולם קטן, ארגון הגג של הקהילה האשכנזית בקזבלנקה. באזכרה, תיאר יחיאל בוסקילה, מורה לעברית ומנהל המועדון העברי של אגודת מגן דוד, את קורות חיה של בנדרלי ומותה הטרגי בתאונת דרכים בינואר 1945. בוסקילה פתח את נאומו כך הגברת בילה בנדרלי, חלוצת תחיית השפה העברית ומטיפה לתקומת עם ישראל בארצו, נסתלקה מאיתנו לפתע פתאום באופן, באופן מאוד טרגי זה כבר עשר שנים, אך זכרה עוד חי וקיים בקרבנו. מותה השקיעה אז את כל החברות היהודיות במרוקו באבל כבד וביגון גדול. יהודי קזבלנקה ערכו לה לוויה לאומית, לאומית ענקית. אלפי אנשים ונשים הלכו אחרי ארונה בדרכו האחרונה עד בית העלמין ושמעו מתוך דמעות והנחות עצורות נאומי הספד מפי נציגי מוסדות שונים העורך דין מר סלומון קגן, מר יעקב אלחרף, מר שמואל אלמליח, העורכת דין גברת בן עטר ומר פול קלמרו. הטקסט של בוסקילה עוצר את המפגש האחרון של הלן קזז בן עטר ובילה בנדרלי בו קזז בן עטר הספידה את חברתה בנדרלי. קזז בן עטר ובנדרלי היו שתי נשים, חברות ושותפות למפעלים חברתיים ותרבותיים במרוקו בשנות ה-30 השלושים 40 של המאה ה-20. שתי הנשים הללו בלטו בנוף הנהגה היהודית במרוקו בה הייתה נוכחות מובהקת לגברים ובה הנשים מילאו תפקיד משני ומצומצם. בהרצאה זו אבקש להציג את דמותה של בילה בנדרלי ואת פועלה במרוקו, לא ארחיב על דמותה ופועלה של אלן קזז בנתר, עליה שמענו במושב הראשון. בחלק השני של ההרצאה, אציג את הפעילות המשותפת של שתי אנשים בשלוש זירות. ראשונה, פעילות ציונית. שנייה, פעילות בויצו, ארגון הנשים הציוני. ושלישית, סיוע לפליטים יהודים מאירופה במלחמת העולם השנייה. בחלק השלישי של ההרצאה, אציע מספר גורמים שלדעתי אפשרו לשתי אנשים לעמוד בראש ההנהגה הציבורית במרוקו בשורה אחת עם גברים תוך מתן דגש למקרה של בנדרלי. Uh, התמונות שאתם רואים מצד אחד התמונה ברכב זו בילה בנדרלי במרוקו והתמונה השנייה זו תמונה שצולמה בירושלים ולמי שיש ספר נפלא של דור גז שכותרתו אוריינטליזם טרום ישראלי ובו הוא דן על כל הצילומים הללו שצולמו בארץ ישראל במחצית הראשונה של המאה העשרים אותם רגעים לפני תרפ"ט שיהודים בארץ ישראל רצו להיות בעצם חלק מהמרחב הזה בפלסטינה. אבל זה כמובן כמו שאמרתי להרצאה אחרת אז אני אספר קצת על בילה בנדרלי כי אני חושב שאם שמענו על אלן קזז בנתר אז אני משער שמרביתכם לא מכירים את בילה בנדרלי. אז בילה בנדרלי נולדה ב-1899 בצפת למשפחה חסידית. אביה יוסף משה הלוי הורוביץ מצאצאיו של מייסד חסידות חב"ד ובנו של רב קהילת חב"ד עסק ברוקחות. אמה שרה הלר הייתה בתו של הרב שמואל הלר מנהיגי הוא בעצם רבה ומנהיגה של הקהילה האשכנזית בצפת במחצית השנייה של המאה ה-19. בילדותה עברו הוריה למושבה מטולה. בהיסטוריוגרפיה יאמרו שהמשפחה עברה מהיישוב הישן אל היישוב החדש ושם התחנכה בבית הספר תחת פיקוחם והנחייתם של המורים העבריים הראשונים בגליל דוקטור יצחק אפשטיין, שמחה חיים וילקומיץ ואריה קונפרד, קול, קורנפלד עם סיום לימודיה בבית הספר עבדה כמורה במושבה. בשנת 1912 התחתנה בלהה בשידוך עם שמשון בנדרלי, סוחר ואיש ציבור מחיפה. בנדרלי עבדה בתפקידי מנהל בבית החולים הדסה בחיפה, היום המרכז הרפואי בני ציון. כעבור שנתיים החלה לעבוד כסוכנת ביטוח. במקביל לעבודתה השתתפה בפעילות ציבורית ותרבותית בחיפה, בוועד העברי בחיפה, בקרן היסוד, בוויצו, בטכניון ובסניף בני ברית בעיר. פעילותה בכל המוסדת, המוסדות הללו נשאה אופי אה, מנהלי כמו רוב התפקידים שהוקצו לנשים באותה העת. באותן שנים התערערה מערכת היחסים של הזוג והם נפרדו. באוגוסט 1932 החליטה בנדרלי להגר לקזבלנקה בעקבות, בעקבות בן דודה זיידה שולמן, שאולי זה שם שמוכר לחלקכם. זיידה שולמן הגיעה למרוקו בראשית המאה העשרים ולימים נודע כאספן יודאיקה. ולמעשה, תודות לזיידה שולמן, היום במוזיאון ישראל יש אוסף עצום של חנוכיות ממרוקו. לאחר שהתמקמה בקזבלנקה וביססה את סניף סוכנות הביטוח שפתחה החלה בנדרלי להשתתף בפעילות תרבותית וציבורית באגודות יהודיות בהשראת בן דודה ובהשראת מהגרים יהודים נוספים מאירופה ומארץ ישראל. בין האגודות שפעלה בהן היה עולם קטן שהזכרתי ארגון הגג של הקהילה האשכנזית בקזבלנקה, התנועה הציונית המקומית, קרן קיימת לישראל, ויצו ומאוחר יותר הג'וינט כמו כן היא לקחה חלק בוועדות המנהלות של האגודות להפצת השפה העברית תחילה במגן דוד ובראשית שנות ה-40 באגודות נוספות שהוקמו בעיר וביניהן חובבי השפה. בעצם למי שמכיר את המחקר המרכזי שלי אז בעצם במסגרת המחקר שלי על התרבות העברית במרוקו במחצית הראשונה של המאה העשרים עמדתי על פעילותה של בנדרלי וזה אני קצת אפרט כרגע בשונה מהנרטיב, ואני גם אומר דגש, שבשונה מהנרטיב הציוני, וגם בשונה מחלק מהמחקרים המוקדמים על יהודי צפון אפריקה, על כך שעם הגעתם של השליחים מארץ ישראל לתפוצות, ובכלל לארצות האסלאם, הם גילו בעצם איזשהו מרחב ללא ציונות, בנדרלי הגיע לקהילה עם פעילות עברית לאומית ענפה. אשר החלה כבר ב-1919 כשהוקמה אגודת מגן דוד ועוד לפני כן אפשר להסתכל לאחור על תנועת ההשכלה העברית עליה כתב פרופסור יוסף שטרית. עם זאת בנדרלי בהצטרפותה הכניסה רוח רעננה ורעיונות חדשים לעולם התרבות העברי המקומי ביותה אישה ארץ ישראלית יחידה בתוך קבוצה של גברים מקומיים. בהשראת הפעילות העברית שהתנהלה בארץ ישראל ייסדה בנדרלי פעילות תרבותית בלתי פורמלית שפנתה לקהל רחב. בימי שבת הנהיגה בנדרלי מפגשי עונג שבת שכללו הרצאות ושירים. מדובר למעשה ביבוא של הרכיב הרפרטוארי עונג שבת שנוסד בתל אביב בדצמבר 1926 על ידי ביאליק והתפשט בהדרגה לערים אחרות בארץ ישראל ולקהילות יהודיות באירופה ובארצות הברית וכפי שאנחנו רואים גם במרוקו בנדרלי לא הסתפקה בפעילות המקומית בקזבלנקה ושמה מטרה להרחיב ולרשת את הפעילות העברית בכל מרוקו. היא יצאה עם קבוצת צעירים ושגיבשה למסעות תעמולה בערים. על המפגש עם הקהילה היהודית במרקש היא כתבה, ואני מצטט: איזה עונג רוחני היה לי. נמלאתי בסביבה שלא רק מביטים בי כעל פלא המדברת עברית, אלא שהבינו את דבריי שנשאתי לפניהם. ניסיונה של בנדרלי בפעילות ציבורית ותרבותית בארץ ישראל סייעה לה בהטמעה של שיטות לימוד ותכני תרבות עברית ארץ ישראלית במרוקו. היא הכשירה מורים מקומיים ללימוד עברית בעברית כפי שלמדה היא עצמה ממוריה במטולה. בחגים חנוכה, פורים וט"ו בשבט ארגנה אירועים בדומה לאלה שנחוגו בארץ ישראל בנדרלי לא הסתפקה ביבוא של תרבות עברית ארץ ישראלית, אלא נעזרה בקשריה עם גורמים בארץ כדי לטפח את התרבות העברית המקומית. לשם כך היא ניהלה קשרים הדוקים עם ברית עברית עולמית, הסוכנות היהודית, הסתדרות המורים בישראל, בית הספרים הלאומי בירושלים, הוצאות ספרים והוצאות עיתונים, וקיבלה מהם חומרים לעיתים בתרומה ולרוב בתשלום, ואותם חילקה לאגודות ולשוחרי השפה העברית. בנדרלי בהיותה אישה עודדה את בנות הקהילה להצטרף לפעילות העברית כמשתתפות ומארגנות לפיכך ארגנה פעילות עברית ייחודית לנערות ונשים שכללה לימוד עברית, שירה ותיאטרון. הפירוט של הפעילות בקצרה פה מופיע בעצם על מחברת של בילה בנדרלי שבו מחברת באותיות קטמות שהיא מסכמת ידיעות מעיתונות בשפות שונות שאותה אני הקריאה במועדונים לעברית בקזבלנקה. עד כאן זה כפי שאמרתי התיאור לפעילותה של בנדרלי בשדה התרבות העברית במרוקו. ועכשיו אני רוצה לעבור להיכן פעלו יחד קזז בנטר ובנדרלי. לפי העדויות שאיתרתי שתי אנשים שיתפו פעולה כפי שאמרתי כבר בפעילות הציונית, בפעילות בויצו, בארגון הנשים הצ... ובסיוע לפליטים יהודים מאירופה במלחמת העולם השנייה. אפרט בקצרה על כל פעילות Ee, בספרה החדש, ואנחנו גם שמענו את פרופסור סוזן מילר, היא טוענת כי הלן קזז בן אתר הייתה לאישה היחידה שהשתתפה בוועידות הציוניות הארציות במרוקו שהתקיימו בין השנים 1936 ל-1939. האומנם? אבל לפני שנגיע לאומנם נדבר כמה משפטים על הוועידות הללו למי שלא מכיר. אלה ועידות שהתכנסו בין השנים 1936 ל-1939, אחת לשנה בקזבלנקה, ויצרו למעשה לראשונה בתולדות הציונות במרוקו מסגרת ארגונית מרכזית שייצגה את הקהילות העירוניות הגדולות, ולראשונה רושתו יחד איים של פעילות ציונית וקיימו פעילות מתואמת ומאורגנת. לדוגמה, בוועידה הארצית הראשונה השתתפו 34 נציגים מקזבלנקה, פז, רבת, ספרו, אוג'דה וסאפי מספר הנציגים והקהילות שהשתתפו גדל מדי שנה וב-38 לדוגמה כבר לקחו בו 55 נציגים מעשר קהילות. מסגרת זו התוותה מדיניות לארגון הציוני המקומי, בחרה את מוסדותיו וקבעה תוכנית פעילות לאיסוף כספים לקרן קיימת לישראל, לקרן היסוד, למכירת השקל בוועידות נערכו גם דיונים על חשיבות הפצת השפה העברית ונקבעה תוכנית עבודה ארצית להפצתה. כאמור, פה שכחתי להעביר אבל פה אתם יכולים לראות בעצם תמונות מאותן, מאותן ועידות, זו, זו למעשה תמונות מהוועידות מ-1936. גילסון מילר מביאה בספרה ציטוט מניום שנשאה קזז בנתר בוועידה הציונית השנייה שהתקיימה ב-31 בינואר 1937 ועיקר, ועיקרי הנאום פורסמו בעיתון לבנירי אילוסטרה ב-28 בפברואר 1937. להלן הציטוט שמילר מביאה בתרגום שלי לעברית מאנגלית מהתרגום של מילר לצרפתית: בניית, בניית בית לאומי בארץ ישראל הכרחי וחיוני עבור העם היהודי העומד בפני המשבר החמור ביותר בתולדותיו. בהמשך קזז בן אתר כותבת כי על הנשים היהודיות להצטרף לבעליהן, אבותיהן ובניהן, כדי לתמוך במאבק בעד אידיאל הצדק החברתי. חשוב לומר כי דברים אלה נאמרו בנאום בהקשר רחב יותר, בו דיווחה הקזז בנתר על הפעילות של ויצו במרוקו. למרות הטענה של גיסון מילר כי הלן קזז בן עטר הייתה לאישה היחידה שהשתתפה בוועדות הציוניות במסמכים שאיתרתי מורים כי בנדרלי לקחה חלק בוועידות הציוניות וייתכן והם היו שתי הנשים היחידות שהשתתפו בהן. ב-1931 סליחה, ב-31 במרץ 1936 פורסם בעיתון אבניר אילוסטריה רשימה קצרה לרגל בחירתה של בנדרלי למזכירה הראשית של קק"ל במרוקו יחד עם התמונה. ברשימה הקצרה נכתב כי בנדרלי הצטיינה בפעילותה לטובת כל המוסדות המקומיים ובייחוד לטובת ויצו. בנדרלי ייצגה את מרוקו בקונגרס הציוני ה-20 שהתקיים באוגוסט 1937 בציריך ובקונגרס ה-21 שנערך בג'נבה באוגוסט 1939 שבועות ספורים לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה כפי שציינתי, הציטוט שהביאה גילסון מילר מנאומה של קזז בן עטר מיום ה-31 בינואר 37 ובו דיווחה על פעילותה של ויצו במרוקו, הופיע בעיתון לוויניר אילוסטרה ב-28 בפברואר. עמוד אחד לפני נאומה של קזז בן עטר, הודפסו עיקרי הדברים מנאומה של בנדרלי על פעילותה של קק"ל במרוקו. אתם יכולים בעצם לראות את ה אלה שני עמודים צמודים בעיתון לוויניר אילוסטרה. העמודה משמאל זה הדברים של בנדרלי ולאחר מכן הדברים של אלן קזז בנטר. עמוד אחד בעצם לפני נאומה, כפי שאמרתי, בנדרלי דיווחה על גיוס פעילים למען איסוף כספים לקק"ל, הוצאות, אה, הוצאת קול קורא למען רישום הרב ענקווה בספר הזהב, גיוס מגבית לתושבי ארץ ישראל בעקבות פרעות המרד הערבי הגדול שהחל ב-1936, וגיוס תרומות לפרויקטים נוספים. בנוסף פירטה בנדרלי תהליך עבודה מסודר לפיזור ואיסוף כספים מקופות קק"ל וכן הענקת חשיפה לשמות התורמים לקק"ל בעיתון לבניר אילוסטרה. ראוי לציין שבעקבות רעיון זה של בנדרלי פורסמו מאותה עת ואילך בעיתון רשימות ארוכות של שמות התורמים השופכים אור על רשתות ציוניות במרוקו. בארכיון האישי של יחיאל בוסקילה שהזכרתי, התארתי את הנאום המלא של בנדרלי בעברית. בהזדמנות אחרת יהיה מעניין לדון במבט המשווה בין הנאום המקורי שבנדרלי כתבה בעברית לבין החלקים שפורסמו בצרפתית בלבניר אילוסטרה ולייצע הסברים לתהליך התרגום והעריכה של עורך העיתון. כפי שציינה גילסון מילר בספרה קזז בנתר הייתה ממייסדות ויצו במרוקו בשנת 1936 ועמדה בראש הארגון. עוד מציין את גילסון מילר כי בשנת 1937 מספר נשות ויצו בקזבלנקה עמד על כ-53 נשים בנדרלי הייתה הסגנית של אלן קזז בן עטר ולכך עדות בעיתון מתוך העיתון לוויניר אילוסטרה מ-30 בספטמבר 38. אולם דיווח זה לא מעניק מידע משמעותי. בארכיון האישי של בילה בנדרלי התרתי התכתבויות אחדות שלה עם סניפים של ויצו באנגליה ובארץ ישראל לאחר מלחמת העולם השנייה. סביר להניח כי אלה שרידים של התכתבויות רחבות יותר שלא נשמרו ומהמכתב שהתקבל מויצו ישראל בנובמבר 43, למידים על כך שבנדרלי חידשה עימם את הקשר לאחר המלחמה, ובין היתר כתבו לה, אנו מקווים כי אחרי תקופה של שיקום, תוכלי לארגן מחדש את קבוצתך ולהצטרף אלינו במאמצנו להכין את ארץ ישראל למשימתה הגדולה לאחר המלחמה. גם מהתכתבויות עם סניף ויצו באנגליה למדים כי בנדרלי חידשה את הקשר עמם לאחר המלחמה וביקשה ספרות ציונית לפעילות העברית במרוקו ומרכז ויצו בלונדון עודד אותה לחדש את הפעילות בצפון אפריקה כולל גיוס כספים עבור ניצולי השואה חשוב לי לומר שאמרתי שאלה רק שרידים כי בעצם בגלל מותה הטרגי של בנדרלי אנחנו אני לפחות יודע את זה משיחות עם דניס זה זה שבעצם הארכיון שלה לא נשמר כפי שיכול היה להישמר אם היא הייתה בחיים כי לאחר מותה הוא בעצם פוזר בין הרבה גורמים ולכן כפי שהראיתי לפני רגע חלק מהמסמכים של בנדרלי בכלל מצאתי בארכיון האישי של יחיאל בוסקילה שהוא היה בעצם אחד האנשים הצמודים לה בשנת 1940 סליחה, בנוסף לפעילות הציונית המשותפת של שתי אנשים, נראה כי בנדרלי השתתפה בסיוע לפליטים היהודים מאירופה, שמצאו מקלט במרוקו בתקופת המלחמה, ועל כך שמענו היום הרבה. יחיל בוסקילה כתב בדבריו בהזכרה לציון עשור למותה של בנדרלי, כי, ואני מצטט אותו שוב, בשנת 1940, בבוא הנה אלפי פליטים שברחו מחמת המציק הצורר, היטלר הרשע, דרך אגב יש יש, יש בעצם פיוט שנקרא גם היטלר הרשע שנכתב על ידי מישהו בשם חיים סוויסה טיפלה בהם באהבה ובשמחה כי על הון לראות שכל המוסדות היהודים עזרו להם בצורכי אוכל בבגדים ואחסנו אותם בבתי אגודות השונות וגם בבתים פרטיים לא מצאתי אזכור של בנדרלי במחקרים שנכתבו על הפעילות למען הפליטים במלחמת העולם השנייה עם זאת יש לזכור כי קזז בנתר גייסה את כל מעגל חבריה לפעילות זו ורבים מהמסייעים נותרו עלומים עד היום, דברים שהזכירה פה מיכל בן יעקב. עם זאת, עניין זה דורש מחקר נוסף וחזרה לארכיונים בחיפוש אחר מעורבותה של בנדרלי בסיוע לפליטים. פעילותן של קזז בן עטר ובנדרלי בולטת, כפי שאמרתי בראשית דבריי, בנוף המקומי במרוקו לנוכח נפקדותן של נשים בפעילות החברתית והתרבותית. בחלק האחרון של ההרצאה שלי, שיהיה גם קצר, ברצוני להציע מארג של הסברים להצלחתה של בנדרלי בהובלת פעילות ציבורית בקזבלנקה בשנות השלושים והארבעים, שלדעתי תקפים גם לקזז בנתר בשינויים קלים כפועל יוצא של הביוגרפיות השונות. הצלחת, הצלחתה של בנדרלי נבעה, מרש, נבעה מהתשתית העברית שספגה בילדותה. כאמור היא למדה כפי שכבר שמענו בבית הספר שחינכו בו ובהמשך פיקחו עליו שניים מבכירי המורים לעברית של אותם ימים בארץ ישראל. לצד החינוך בו... בבית הספר היא למדה מדי יום עם אמה שרה בתו של הרב שמואל הלר פרקי תלמוד ומשנה. יחד עם החינוך היסודי רכשה בנדרלי ניסיון בהוראת עברית ובפעילות ציבורית אבל מלבד ההון התרבותי שצברה בנדרלי טרם הגירתה למרוקו עמד לזכותה גם הון סימבולי היא נתפסה בקהילה היהודית ויש לכך עדויות רבות כשליחה דה רבנן וזכתה, ליוקרה משום, וזכתה אה, ליוקרה משום שהייתה נציגה חיה של היישוב היהודי בארץ ישראל עלה בידיה לתאר לחברי הקהילה את מראות ארץ ישראל לספר על היישוב העברי המתחדש ולספק מידע, ספרות ותמונות שהביאה אימה או שנשלחו אליה מארץ ישראל. בקהילה היהודית במרוקו כמו בקהילות יהודיות אחרות בעולם ייחסו חשיבות רבה ליוחסין וייחוסה המשפחתי של בנדרלי סייע לה במפגשים עם רבנים ועם תלמידי חכמים. אופי הקהילה כמובן השפיע גם הוא על צביון פעילותה התרבותית של בנדרלי. בקז... לקזבלנקה כפי ששמענו היגרו יהודים מרחבי מרוקו והקהילה בעיר הורכבה מקבוצות שעברו תהליכי מודרניזציה ברמות שונות החל ממשפחות מצפון מרוקו שהחלו אצלן תהליכי מודרניזציה מוקדמים החל, אה, סליחה, בעבור, בעבור משפחות שהיגרו מערי הפנים ועברו תהליכי מודרניזציה חלקיים וכלה במשפחות מאזורים כפריים שנחשפו למודרנה לראשונה בהגיען לעיר עוד הגיעו לקזבלנקה מהגרים יהודים בעלי אזרחות אירופית מאלג'יריה ויהודים אשכנזים מאירופה ומארץ ישראל. חברת המהגרים היהודית בעיר הצטיינה ברב, ברב גוניותה וכללה בין היתר אוכלוסייה בעלת השקפת עולם שאפשר היום לומר ליברלית יחסית שאפשרה לנשים להשתתף בפעילות הציבורית והתרבותית בעיר. אוכלוסייה זו לא נדרשה גם להתעמת עם הנהגה המסורתית נוקשה משום שבתהליכי הגירה איבדו ההנהגות הרבניות בקהילות המקור את סמכותן ונוצרו הנהגות חילופיות בדיוק כמו הנהגות ששמענו לפני רגע מפרופסור יוסף שטרית. גם הרשתות החברתיות שבנדרלי השתייכה אליהן השפיעו על העשייה שלה. היא הצטרפה לפעילות בקזבלנקה באמצעות חיבורה לרשתות של אירופים שלקחו חלק בתרבות העברית המקומית ובהם זיידה שולמן, סלומון קגן, יונתן טורש ואלה צירפו אותה לפעילותם צריך לזכור גם שרבים מהאנשים שהשתתפו במרחב הציבורי והחינוכי במרוקו השתייכו למגזרים האירופי והמתמערב, אם אני משתמש במושגים של פרופסור ירון צור, ולקחו חלק רק ברשתות החברתיות שאפשרו להן. כלומר, בעיקר הם פעלו ברשתות החברתיות המתמערבות והאירופיות. על כן, כשהחלה בנדרלי לפעול במגזר הילידי, היא נזקקה לסיוע מצד גורמים מתווכים מתוך מגזר זה ומתוך המגזר המתמערב, והחיל בוסקילה שהראיתי פה הוא דוגמה למתווך שסייע לה. בנוסף לכל אלה, ובהשערת מחקרה של מיכל בן יעקב, ניתן גם לטעון שהסטטוס המשפחתי של בנדרלי, גרושה ללא ילדים, אפשר לה לפעול ללא גורם מפריע. מבט משווה בין קזס בן עטר, מלמד על המרכיבים הדומים שסייעו להצלחתה, החינוך היסודי והגבוה שרכשה במרוקו ומחוצה לה, במקרה שלה לא חינוך עברי אלא מערבי. היוקרה לה זכתה בהיותה לעורכת דין האישה הראשונה במרוקו, הקהילה והמליה בו פעלה בקזבלנקה שכלל אירופים ומתמערבים והרשתיות החברותיות שלה. נזכור כי גם הלן קזז בן עטר לא הייתה כבולה לבעלה שהלך לעולמו לפני מלחמת העולם השנייה. קזז בן עטר ובנדרלי הן שתי נשים ונדרש עוד מחקר רב לפעילותן של נשים במרוקו במאה העשרים בספירה הציבורית. תודה רבה